היי לכולם, כאן גס הוא, והיום יהיה סרטון ספיישל קריפי על האגדה היפנית המפורסמת, החדר האדום, בשיתוף פעולה עם דארק מקאי. אבל לפני שנתחיל, אזהרה, התוכן הבא לא מומלץ לילדים, הצפייה היא באחריותכם בלבד, ולכל השאר צפייה נעימה, ובואו נתחיל. קללת החדר האדום זה אגדה יפנית שנוצרה בסוף שנות ה-90, שמספרת על ילד יפני שהיה מדבר עם אנשים דרך האינטרנט. אותו הילד היה מקלל ופוגע באותם אנשים ברשת, עד שיום אחד קפץ לו חלון במחשב. ובחלון היה רשום, האם אתה אוהב את החדר האדום? אותו הילד באותו רגע נעשה מבולבל ולחוץ, וסגר את אותו החלון במחשב. ואז מחדרו נשמעה צעקה. הוריו נכנסו לחדר ומצאו את בנם מת באכזריות, וכל חדרו התמלא בכתמי דם של אותו הילד. אביו של הילד ניגש למחשב, ואז ראה שרקע המחשב שלו השתנה לרקע אדום, עם הודעת טקסט בה היה רשום, האם עכשיו אתה אוהב את החדר האדום? ומאותו המקרה, האגדה הייתה מסופרת בכל בית ביפן, על מנת לחנך את הילדים שמשחקים במחשב לא לקלל אנשים באינטרנט ובכלל לא לדבר עם זרים. אך זה לא נגמר כאן. אלפי מקרים קרו לאחר שילדים נכנסו למחשב וקיבלו את אותו החלון הקופץ. חלקם התאבדו, חלקם נרצחו וחלקם גם רצחו. אחד מהסיפורים המוכרים ביותר הוא על ילדה בת 12 שנרצחה על ידי חברתה לכיתה. אותה הילדה למעשה הייתה מכונה לאחר מכן כילדה האדומה, בעקבות שהייתה חושבת ומדברת על החדר האדום בצורה מאוד מוזרה. היא התנהגה כמי שהיא לא בריאה בנפשה, ושוטרים נאלצו לחקור אותה. כשנחקרה היא טענה בפני חוקרים שהיא מרגישה שהיא מקוללת ושזה רודף אותה, בעקבות סרטון שהיא ראתה בטעות ועשה לה סיוטים. המשטרה נכנסה לביתה של הילדה וגילתה במחשב שלה שקיים סרטון, ובסרטון רואים ילד יושב על כיסא שכל חדרו צבוע באדום, ואז הוא מתאבד לעיני המצלמה. לאחר אותו המקרה האגדה הופצה גם בארצות הברית ולאחר מכן בעולם כולו, ויש אנשים הסבורים שזה קיים ושזה לא רק אגדה. ובשלב מסוים האגדה הפכה לכל כך מפורסמת שעשו סרט אימה בהשראתה ב-2016. אך זה לא מפסיק כאן, גם היום יש הטוענים שילדים ונערים ביפן מקבלים מדי פעם חלון קופץ של החדר האדום. ומתחת לטקסט הראשי רשום להם את כל שמות הקורבנות של הילדים והנערים שנרצחו או התאבדו בעקבות החדר האדום. ורשום גם את שמו של אותו האדם שבזה הרגע קיבל את ההודעה, עד שלבסוף מחשבו נהרס מווירוס, והוא נמצא מת.